שמחון יצחק. שמחון יצחק, ובאיזה שנה נולדת? 1933. איפה? בפרס. עכשיו ככה, הייתה שם, אבא שלי היה מנובן דגן, והוא התחתן, בא להתחתן עם אמא שלי בזרגן. זה שתיים עיירות, אחד צפונה ואחד מערבה, משירת. מעיר הגדולה שירת. אז התחתנו והביאו ילדים, ואני הייתי החמישי בבטן של אמא, ואבא שלי נסע לשירת, לא נסע, נסעו, היו על חמורים הולכים, לא היה נסיעה ממש. אז להביא חליפה ודברים כאלה, קצת בשביל לדוד שלי, אח של אמא שלי, הוא רצה להתחתן. זה היה בסביבות סוכות. איזה שנה? 33, 33, זה בדיוק איפה שאני, מתי שאני מדבר איתך. אז אני עוד הייתי בבטן של אמא. וארבעה ילדים היו כבר, ואני החמישי הייתי בבטן של אמא. אז כשהוא נסע, לא יודע כבר מה קרה, חלה או מה, או דום לב או מה, לא משנה, הוא נפטר. ואני, אמא שלי, ילדה אותי, ולא היה לה שום רכוש, שום דבר, ושם לא היה ביטוח, לא היה שם פנסיה, לא היה שם כלום, לא עבודה. ולקחה אותנו, את כל החמישה, לעיר הגדולה, שירת. כי שם היא חשבה שהיא תמצא יותר פה. שם היא הייתה עבודה, היא הייתה הולכת לחבס פה, לאפות לחם לאנשים, כל מיני דברים. מה שהיה, איזה עבודה שהיה, היו שוברים שקדים, מפצחים שקדים, היו מנקים זה, צמר, צמר של כבש וכל הדברים האלה. אז היא שכרה חדר והתחילה לעבוד. השאירה אותנו, הגדול ביותר היה אולי בן 10. אז השאירה אותנו בחדר והלכה לעבוד. ועד שכל אחד גדל בגיל 10-11, התחיל לעבוד, הלך לעבודה. ואני היחידי שלמדתי 3 כיתות. גם אני, אחר כך ראיתי שהמצב לא טוב, התחלתי לעבוד. והאחים הגדולים לא למדו בכלל? הם לא למדו. רק אני למדתי 3 כיתות. כן, אז בעצם אתה נולדת בשירז? אני נולדתי שם, אבל בגיל אולי כמה חודשים. גם שם פרטי וגם שם משפחה. מה היה השם? שם היה לי, קראו לי במקום יצחק, למה? בגלל המוסלמים וכל זה, קראו לי סאקי. סאקי זה שר המשקים בדרך כלל. בפרסית, סאקי זה שר המשקים. ושם המשפחה זה היה שם של העיירה שאבא שלי נולד שם. קראו לו למקום נובנדגן. נובנדגן. פה אומרים נובנדגן, אבל שם זה עם ניקוד. נובנדגן. סבא ראיתי מהצד האימא. מהצד האימא, סבא ראיתי, רבי דוד קראו לו. כהן צמח. הם היו כולם סוחרים מיד לפה, היו הולכים לכפרים, לכל הדברים האלה, תן וכך. כן. זה לא היה משהו, לא מקצועי, לא היו מקצוע, אף אחד לא היה לו מקצוע. והם במקור, גם הוא יליד פרס, כולם ילידי... כל אלה, כולם ילידי פרס. אבא, כולם, כמעט כולם, לא היה משהו אחר. היו לוקחים בדים קצת זה וזה, היו הולכים לכפרים. דווקא היהודים או... היהודים, היהודים במיוחד. המוסלמים היה להם חקלאות וכל הדברים האלה. אז היהודים לא התעסקו בחקלאות. היה להם אסור? היה, כי לא היו להם אדמות וגם לא היו, היו צריכים לעבוד שבתות וכל זה, אז הם לא... לא יודע משום מה, לא היה חקלאי ביהודים, אצל היהודים. בכפר, איפה שגרתם, זה לא היה כפר, זה עיירה. עיירה. כפר זה רק היח של החקלאי. כפר זה רק של חקלאי, אלא עיירה זה, יש כמה חנויות, יש כמה זה, וחשמל לא היה. וכל אחד שרצה לבשל או מה, זה או שהיה צריך ללכת לסוף עצים, קוצים וכל הדברים האלה, או שהיה צריך לקנות נפט. אז
זה אתה מדבר על העיירה, לא על שירז. על העיירה. שירז גם לא היה חשמל בבתים. לא היה חשמל בבתים. לא היה חשמל בבתים. היינו מבשלים גם בבית על פחמים, את רואה, יש לי, עשיתי, הבאתי לך דוגמה. היינו מבשלים על פחם. או על, בשבתות, שהיינו עושים חמין וכל זה, עם קצת עץ או עצים וכל הדברים האלה. אמא הייתה, היא לא הייתה כבר, לא היה לה זמן בשביל לסרוק, כי היא הייתה צריכה לעבוד כל הזמן. היא לא סרגה אף פעם. היא, העבודה שלה רק הייתה צריכה לחפש עבודה, להביא לנו אוכל, צורדת. היא הייתה כל הזמן מחפשת עבודה פה, שם, איפה לחבס להם בגדים, איפה לאפות להם לחם, איפה לנקות, אני יודע, כל עבודה, מה שבא, הייתה עובדת. אני בטח שזוכר, היינו במחל, כמו שאומרים, ריקוד של המקום של היהודים. זאת אומרת, גרתם בשכונה יהודית? שם זה היו ככה, שני, אחד קראו לו מחלה, ואחד קראו לו זירתק. אז זה שני מקומות הריקוד של היהודים במיוחד. במיוחד. כמה יהודים חיו בשירז? זה, לא זוכר את זה, לא, אז לא היינו עד כדי כך פיתחים כדי לשאול כל הדברים האלה. לא היינו עד כדי כך, לא היינו מלומדים כדי לשאול כמה יש, כמה אין. כן, אבל היית קטן. אני בכל זאת הייתי קטן. אני עד גיל 17 הייתי, אבל עד גיל 16 הייתי בשירז, אחר כך שנה הייתי בטהרן שבאתי לארץ. בתי כנסת היו הכל, ואפילו באו מארץ, אחד שקראו לו לוי, בא ללמד אותנו בראשית, תורה, כל הדברים האלה. אנחנו לא היינו לומדים בבית ספר של המוסלמים. לא היה בית ספר יהודי? לא, היה, אני במושל הלכתי לבית ספר יהודים, אבל המורים וכל זה, הכל, היה מוסלמי. המורה והמנהל וכל ואב הבית, הכל, כולם היו מוסלמים. כן. ולמדו תורה או? הם לא, אנחנו רק היו נותנים לנו שיעור פעם בשבוע, שיעור תורה שא' ב', דברים כאלה, כדי ללמוד. כן. יש כמה בתי כנסת שאני יכול להגיד לך את השמות. כן, נשמח. היה אחד, בית כנס אחד אברהם, בית כנס אחד כהנים, בית כנסת אחד שוקר, ובית כנסת אחד חדש, קראו לזה חדש. אנחנו לא אמרנו חה, אמרנו חדש, חדש, לא חדש. חדש מלשון שזה חדש? חדש, כן, זה חדש, זה חדש, בלשון רע, חדש, כן. כן. אבל לא, לא, לא התבטאנו בחט. כן. כולם דיברו חה, מהגרון, אבל חה. כן. רחמים במשל לא אמרו רחמים, אמרו רחמים, רחמים. כן. רחמן, במשל אבא שלי קראו לו רחמן, אבל אנחנו קראנו רחמן, רחמן. כן. חגים במשל לא היה כל השטויות האלה של אוזני אמן ודברים כאלה. שם ידענו את כל הפסח, סוכות, ראש השנה, פורים. תשעה באב, הכל, הכל, הכל היינו עושים. עושים, אז הכל, מה אתה מתכוון השטויות, אוזני המן? כאילו, לא היה מאכלים? לא היו מנהגים של מאכלים, או לשפוך מים, או אני יודע, הכל. כן. במושל בפורים היה לנו קפצונים שהיינו מסדרים לבד, והיינו זורקים. לא היינו קונים, דברים כאלה לא היו הולכים לקנות. כן. היינו מכניסים חומר ו... אבנים קטנות וכל זה, היינו עושים מזה, אבל היו דברים מסוכנים גם. אני כל החיים שלי, קודם כל הייתי שמח בחלקי, ועד היום אני שמח בחלקי. בגלל זה גם נשארתי צעיר. כן. אוכל מה שיש, הלכנו יחפים. לא היה כסף לקנות נעליים, לא היה נעליים. אני הייתי במושל מקבל מאמא אגורה אחת, חצי אגורה קונה לחם, אוכל בדרך, הולך לבית ספר, וחצי אגורה הייתי קונה אפרונות וכל הדברים האלה. מחברת, אפרונות וכל הדברים האלה. כן. והייתי מציין בבית ספר. כן. בית כנסת היינו הולכים במיוחד בשבתות. כן. אבל המבוגרים היו הולכים גם ימים רגילים. אנחנו עברנו פעם, חיינו בשכונה של המוסלמים,
אבל לא היה לנו בעיות איתם. לא היה לנו איתם בעיות בכלל. עם הילדים שלהם היינו משחקים מחבויים, היינו משחקים כל מיני דברים. אני זוכר ילד אחד שקראו לו מנוצ'ר. מנוצ'ר זה מנשה, יעני כאילו. מנוצ'ר, ובן אחי קראו לו גם מנוצ'ר, בן אחותי קראו לו גם מנוצ'ר. אז הוא עשה, בגיל 13 הוא עשה ברית, והיה הולך עם כזה מייבת כזה, קראו לזה לונג, לונג. והיינו משחקים יחד, אפילו שהוא עשה את הברית, היינו רצים, היינו מחבואים וכל הדברים האלה. היה לנו קשר טוב מאוד. לא הייתה אנטישמיות. לא הייתה, לא. אבל פה ושם ג'וד, נג'ס, אני יודע, יודעת מה זה. פה ושם זה ילדים. אני זוכר שפעם כשעבדתי באיזה מקום, הייתי כמו שוליה. הייתי הולך להביא להם, היו עובדים בבניין, הייתי הולך להביא להם מים, מאיזה מאגר מים של שלג, של המוסלמים. אז תמיד אני הייתי הולך להביא, היות ואני הייתי מעיירה, לא דיברתי בשפה של היהודים של השילה, כי הייתה להם שפה של היהודים כמו לדינו, כמו לדינו. אז אם היו מדברים את השפה הזאת, הם כבר היה להם בפה, לא יכלו להגיד, במשל, היום, אם היה מוסלמי היה תופס אותי, אומר, תגיד סה, אם הייתי אומר סה, אז אומר, אתה יהודי. אם הייתי אומר סה, לא, אתה לא יהודי, אתה בסדר. הייתי, אני עם אמא שלי הייתי הולך למסגד שלהם, היינו הולכים, מסתובבים וכל זה, לא, היינו במשל בזמן... לא היה ניכר שאתם יהודים. אותנו לא הכירו בגלל השפה. כי הם דיברו שפה שירה יהודית ביניהם, כדי שהמוסלמים לא יבינו, אז הסתדר משהו. אתה לא הבנת את השירה הזאת? אני הבנתי, אבל לא דיברתי מילה. לא דיברתי מילה אחת, אבל כשבאתי לארץ, אני עכשיו פה מדבר יותר טוב מאלה השירה הזאת. שזה ממש שונה מה... שונה ממש, זה כמו יידיש. כמו יידיש. זה כמו יידיש. אבל היית קטנצ'יק. אני הייתי קטן, אני מגיל 4 כבר הייתי עצמאי. כי לא היה, מה? אמא הייתה עוזבת אותנו, הולכת, ואנחנו היינו מסתדרים. אפילו שהייתה לנו באר מים בחצר, ובריכת מים בחצר. הלו, פעם גרנו בבית הכנסת של אברהם, כמו שאמרתי לך. כן. בהתחלה שהיא באה, לא היה לה איפה. אז נתנו לנו חדר בבית הכנסת. כן. אז היינו משרתים גם, עוזרים להם, וגם כן. היינו חיים שם. אני עד היום זוכר שהיה לנו כאבי עיניים, אמא שלי הייתה, אומרת, תשכב, הייתה שמה לנו אבקה. הייתה אבקה ממש כמו פלפל, פלפל לבן, פלפל חריף כן. לבן. עד הבוקר כבר לא יכולנו לפתוח. ובבוקר כשהיינו קמים, כבר העיניים בסדר. וואו. ועברנו הרבה דירות. אני זוכר גם, כל הדירות שעברנו, אני יודע, מבית כנסת אני זוכר, עברנו לבית אחר שהזכירה חדר אחד, היא שכרה, ואחר כך עוד משם עברנו למקום אחר, ועוד מקום, 3-4 מקומות אני זוכר שעברנו. כן. 5 מקומות אפילו, כשכבר עלינו ארצה. כן. אני גם הייתי הולך לעבוד בבניין, הייתי הולך לעבוד, מה שעבוד, הייתי הולך לעבוד עם עגלות, הייתי... רוכב על סוסים הולך להביא מבית מטבחיים, הייתי הולך להביא לבשר לקצבים. פעם אחת הלכתי ומוסלמי אחד רדף אחריי, תרכיב אותי, אמרתי, אני לא מרכיב אותך. הוא אמר, אם לא תרכיב אותי, אני ארוג אותך. אז איך שהרכבתי אותו, הסוסה עשתה שלי סיבובים, הפילה את שנינו, ואני קיבלתי נקע, אבל בכל זאת, עם הנקע, הלכתי ולקחתי את הבשר ובאתי, חילקתי להם הכל. היינו עובדים, לא היינו מפונקים. כן. אמא שלי הייתה אומרת, בן אדם רעב, אוכל אבן. ככה התרגלנו. כן. ואיך היית מוצא עבודה? היינו הולכים במקום ריכוז של היהודים, אז כל אחד בא ואומר, אתה רוצה לעבוד, אתה רוצה לעבוד. אז כל אחד היה הולך לעבוד איתו. כן. ואחר כך בסוף אחי היה חופר בעירות, אז עבדתי איתו. אח אחד היה לו קודם עגלות, הייתי הולך לעבוד עם עגלה וסוסה וכל זה, אחר כך לאט לאט לאט, עד שכבר הלכתי גם עם יהודים שהולכים לכפרים למכור דברים ולהביא דבר.
הייתי הולך איתם. איך זה קרה שהלכת לבית ספר, שאמא שלחה אותך לבית ספר? אמא שלחה אותי לבית ספר. הייתי קודם בכותב, קראו לזה, של היהודים. כן. הייתי כבר יושב, היינו לוקחים ככה משהו כזה עם אש, ויושבים בחורף, ולומדים קצת, ואחר כך לאט לאט התחלתי לעבוד. ואחר כך היא שלחה אותי לבית ספר, כשגדלתי וראיתי שהמצב שלה לא טוב כבר, העיניים שלה כבר הולך לאיבוד, אז התחלנו לעבוד, גם אני התחלתי לעבוד. ועד שהגיע הזמן של ישראל, אמרו שאתם עולים לארץ, היה ריכוז של עיירה של אבא שלי, הם החליטו שכולם בבת אחד עולים לארץ. מה ידעת על מדינת ישראל? מה היה הקשר שלך? לא ידענו שום דבר, רק היינו בפסח אומרים שנה הבאה בירושלים, זה הכל. לא ידענו. לא ידענו שום דבר, לא שמענו כלום, לא עיתונים, לא רדיו, לא כלום, שום דבר לא היה. כלום. כלום לא ידענו, לא מלחמות, לא שום דבר. לא הרגשתם? כשבארץ הייתה מלחמה, לא הרגשתם? לא, לא הרגשנו שום דבר. כשהייתה מלחמה של מלחמת העולם, זה הרגשנו. מה באמת? לא היה לחם, לא היה זה, היו צריכים לעמוד בתור בשביל לחם, ואימא שלי ואנחנו היינו יכולים לעמוד בשביל כל היהודים ללכת לקנות להם לחם, כי ליהודים לא היו נותנים להם כל כך מהר. אנחנו לא הכירו אותנו, אז היינו קונים להם, היינו מביאים להם. תכף אני זוכר שאחר כך שהילדים היו מוכרים עיתונים, היו אומרים, היטלר נפל עם החמור שלו בחצי אגורה. כן. העיתון בחצי אגורה. כן. אז אתה לא יודע כלום על מדינת ישראל. לא ידענו, לא ידענו שום דבר. לא ידענו. לא היה לנו קשר, לא רדיו, לא חדשות, לא שום דבר. כלום. כלום. רק ידענו שיש ישראל ואנחנו רוצים ישראל, זהו. ברגע שנפתח והחליטו אלה לעלות, ובגלל שהשם שלי היה שם של הכפר ההוא, הצטרפנו אליהם והביאו אותם. היה ועד, עשו ועד ביניהם. כשהוועד, אז הלכנו לוועד, אז אמא שלי אמרה, אנחנו גם בעלי היה מנו בנדגן. אז טוב, תצטרפו אלינו. אז הם כולם הלכו לעמישב, וחלק לבית שאן. אבל אתה יודע על מה דחף אותם דווקא בשנת 50 לעלות? מה דחף אותם? לא היה להם מה לאכול, לא היה להם מה להפסיד. אף אחד לא חשב על החיים שלו, מה שיהיה, מה שלא יהיה. אין. המצב לא היה. כולם היו עניים. כן. עניים. את יודעת מה זה עניים? אנחנו היינו עניים. כן. אם בן אדם הולך יחף, בחורף, בקיץ, ואין לו מה ללבוש. אם מישהו היה לובש משהו בגדים, היו אומרים, זה החג שלו. וואו. משיח שלו הגיע. כן. אני הייתי בכפר. כן. הייתי הלכתי, יצאתי עם אנשים בכפר בשביל להרוויח כסף ולאכול. הלו, המבוגרים שהיו הולכים לכפרים עם חמור, והם היו פוחדים שיש שוד בדרך או מה. אחד אמר לי, תשמע, אני לא רואה כל כך טוב, אני לוקח אותך איתי, והוא קנה לי זוג נעליים מסריגה. כן. קנה לי זוג נעליים שאני אוכל ללכת איתו, ואחר כך הוריד לי מהמשכורת. ובדיוק הייתי בכפרים וכל זה, וכששמענו שעולים, הצטרפנו, גמרנו, בלי לשאול, בלי שום דבר. לא שאלנו כלום. אז כל הכפר עולה, אמא באה גם כן, עם הילדים. כולנו, כל החמישה הילדים. ולאן נוסעים לטהרן? נסענו לטהרן, היינו באוטובוס, באוטובוס לקחו אותנו לטהרן. היינו כמעט יומיים בדרך. לילה ישנו באיזה שדה שחור, שאמא שלי הייתה אומרת, זה מדבר סחרה. אז ישבנו שם עד שהאוטובוס לקח אותנו לקום, אחר כך מקום לטהרן, והיינו שם כמעט חצי שנה ויותר אפילו. שם גם הלכתי לעבודה. גם שם הלכתי לעבוד, לחפש עבודה. אז
טהרן, מה היה מקום ריכוז של העולים? זה היה בית כנסת, לא, לקחו אותנו שני בית כנסת היה, בית כנסת אחד קראו לזה מרזה יעקב, בית כנסת של יעקב, יעקב, ובית כנסת אחד חסן עבד, כן. חסן. אנחנו קראנו לה חסן עבד, אבל חסן עבד. כן. ופשוט ישנתם שם? ישנו שם כולם, על הרצפה כל אחד מרוכז, לא... וחיכיתם לעלייה? חיכינו לעלייה, היה חורף קשה דווקא והכל, ועברנו את זה. בשני בתי כנסות גדול ממש, עם חצר גדול, הכל. כן. ואז אומרים... אפשר לעלות. ואחר כך העלו אותנו כל פעם... למטוס? כן, מטוס, ובאנו לשער העלייה. אני זוכר שהגענו לשער העלייה, היה גשם, הבאנו קצת אורז וקצת סוכר וכל זה, הכל הלך עם הגשם. אחר כך הביאו מסעיות. ואיזה שנה זה? שנת 51. ינואר 51. זה היה בסביבות היה חנוכה. חורף בסביבות ש... חנוכה כן. זה היה, כן. תבט. אז הביאו מסעיות, לקחו אותנו לשער העלייה. משער העלייה נשארנו שם בדיקות וחיתוי וכל הדברים האלה. ואחי, בגלל שהוא היה, הוא היה צריך להתגייס, אתם רוצים מים לשתות משהו? אז אחי השאירו אותו שם במחנה שיבוא עם הקורדים ורקים. בהשתיה קראו לזה, היה איזה בית העלבין שם, בסביבה, חצר שם, הם ישבו שם עם העיראקים וקורדים וזה, כל אחד סידרו להם אבא ואמא, שני אחים שלי באו איתם. ואני באתי עם אשתו וילדים שלו. הייתי מטפל בהם גם. אח שלי היה נשוי עם שלושה ילדים. ושלושה ילדים עם אשתו באו איתנו. כן. את אחי לא נתנו לבוא בגלל שהוא היה צריך להתגייס. אה, להתגייס באיראן? באיראן. באיראן, באיראן, באיראן. מי שהיה צריך להתגייס, לא נתנו לו לבוא. אלא היו מערבבים אותם עם קורדים ועיראקים, היו מסדרים להם אבא, אמא, ואח השני, הוא התחתן שם, במחנה עולים שם, בהשתיה קראו לזה. בטהרן. בטהרן. אז אחיך לא עלה איתכם? שני אחים שלי לא עלו. אבל אחותי ואני, והמשפחות שלהם. ואחות אחת גדולה, היא הייתה נשואה, היא עוד לא באה, היא עוד בחוץ לארץ. הייתה בחוץ לארץ אז. כן. היא באה אחרי שבע שנים. הבנתי. והאח הנשוי מגויס, שני אחים מגויסים? שני אחים היו צריכים להתגייס. אחד בכלל עשה צבא, השני עשה צבא. כן. אבל לא נתנו לו לבוא בגלל הגיל שלו, אני יודע מה, בכל זאת. אז הנשים שלהם והילדים איתכם. כן, הנשים של האח הגדול ושלושה ילדים באו איתנו. הם גרים בפתח תקווה היום. הם גם נפטרו כבר, ההורים נפטרו, אבל הילדים כן. בפתח תקווה. ואז אתם כאילו מטפלים גם... אני הייתי כבר, אני הייתי מטפל של, הילדים. של הילדים. וואו. כל הזמן היה ילד אחד שהוא אוטיסט, ועד היום הוא ב... אז על היד שלי כל הזמן. וכשהיינו הולכים לעמוד בתור בשביל אוכל, אז כל האשכנזים האלה וכל אלה לא ידענו עברית, והכל, כל אחד היה אומרים. הוא חשבו שזה אשתי, אני קטן כזה, ו... כן. וילדים לא יכול להיות. כן. אז לא הבינו. כן. אז הייתי אומר לא, גם אני לא ידעתי לדבר, אז הייתי אומר... פנטומימה. אני מגיע לארץ ב-17, הולכים לבית שאן. קודם היינו בבית עולים פרדס חנה. כשהגענו לבית עולים פרדס חנה, גם חיפשנו עבודה. הייתי הולך יחף עד גבעת עדה. היינו הולכים לגבעת עדה, חופרים בורות בשביל גפן. מהבוקר עד הערב מקבלים לירה אחת, באים חזרה. אבל לא היה לנו מה לעשות עם הלירה גם, כי היו נותנים לנו אוכל, הכל. ולא היה מה לקנות, רק אולי גזוז, שם היה אחד דוכן של גזוז בפינה. ואימא מצאה מה לעשות? אימא כבר לא הייתה צריכה לעבוד. אנחנו היינו מפרנסים אותה, היא כבר לא יכלה, היא לא יכלה לעבוד כבר. היה לי כל כך טוב שאני באתי, אני חברותי, תמיד גם השגתי
כל מקום שאני הולך, עד היום, אני מדבר רק שני מילים, כבר יש לי חברים. כן. בבית כנסת, בקופת חולים, במועצה, בסופר, כל מקום שאני הולך, רק שני מילים מספיק. כן. כבר יש לי חברים. כן. אז כשאתה באת לארץ, שמחת. אני, בטח שהייתי שמח, כי אני לא היה לי גם קשה לעבוד. עבדתי, הייתי שמח כל החיים שלי, עד היום אני שמח. עד היום, עד הרגע הזה. כן, כן. מי הוא העשיר? השמח בחלקו. אני שמח בחלקי תמיד. אני 20 שנה גר פה, אני יושן עד היום אני יושן בממד. אני לא מחפש לי מקום נוח, איפה שלא יהיה. בצבא לא היה לי קשה. איפה שזרקו אותי, איפה שהייתי פעמיים בלבנון בשנת 49 ו-50. כשהבן שלי כבר היה בצבא שם בלבנון, היה במלחמה. הייתי, כל הארץ אני, אבל בחוץ לארץ אני לא נסעתי לאף מקום. מאז שאני 60, בשמונה שנים בארץ, לא יצאתי מארץ. אבל פה בארץ אני מכיר כל נקודה. היינו נוסעים, הייתי לוקח את הילדים כל מקום. כשהיינו במעברה, אז אנשים מבוגרים לא התגייסו, אז באו שוטרים ועקפו את כל המעברה, תפסו את כל הצעירים, לקחו אותם למשטרה, אמרו, אתם צריכים להתגייס, וגם אני אמרתי, אני גם אני רוצה. אם כבר, אז אני רוצה להתגייס עד שלא היו עבודות כל כך. אז התגייסתי, ב-7/11 אני כבר התגייסתי. מתי עליתם? בינואר עליתי, בנובמבר התגייסתי, אותו שנה, אותו שנה, אותו שנה. ואימא איפה הייתה אז? אימא הייתה במעברה, היא נשארה במעברה ואני עם אחותי, היא נשארה עם אחותי. עברית אני קלטתי מהר מאוד, על סמך זה שידעתי לקרוא את הפרסית, וגם פה ושם, עכשיו מאז, אחרי זה, גם רומנית, גם ספרדית, גם איך קוראים לזה? פרנסאווי, צרפתית. כן. עם כל אחד שאני מגיע לכל אחד, אני יודע כמה מילים לדבר איתו. והיית בנחל, אמרת? אני הייתי בנחל, באינגב. שנה שנייה נרשמתי לשלט. אז אלה שנרשמו לשלט, נפתח יחדות אינגדי, אז לוקחו אותנו לאינגדי. ואני הייתי הרקדן של בן צבי. בן צבי בא לשם על העלייה. בדיוק אני הייתי על הבמה, הייתי רוקד. מאז אני, גם כשאני עכשיו בחבד, בלעדיי לא עושים התוועדות. אומרים, אין שמחוני, שירקוד לנו. ואני עכשיו יש לי בעיה, צריך להחליף את הברך. הברך. כן. אני כל החיים שלי, מאז שאני בארץ, אני ישראלי. ישראל. כל החיים שלי. אני לפני 4 חודשים, 3, אם אמרו לך, לא יודע, הייתה לי גם תאונה, האוטו הלך. וואי. האוטו הלך ואני בלי סריטה. בלונים יצאו לי, כל השלושת הבלונים יצאו לי, ובא המנהג מונית אומר, אתה חי? אמרתי, אני חי. כי אני הייתי הולך לכל מקום, את השם נובנדגני, אף אחד לא יכל לבטות את זה. כל אחד היה כותב משהו אחר. אז אמרתי, בבסיס צירונות שהיינו, כמה אנשים החליפו. אמרו, גם אתה תחליף. אמרתי לו, בינתיים אני לא מחליף. כשהגעתי לשם, והוא, קיבלתי את הבשורה, שקיבלתי את הבשורה שהוא נפל עם המטוס. אז תספר, מי נפל עם המטוס? לא יודע, זה סודי. אמרו שזה... עד היום עוד לא יודעים, יש ספר, יש לו ספר. מי זה היה שנפל? אסף צמחוני. אסף צמחוני, אלוף מספר אחד. הכרת אותו? לא הכרתי אותו, רק שמעתי את השם, אמרתי, זה השם מתאים לי. אז לקחתי את זה, גם אחי עשה את זה. אחי השני, הוא קיצר את השם, עשה את זה דגני. אני אגיד לך, אפילו שאשתי הייתה בת דודה שלי, לא דיברנו פרסית. דיברנו תמיד עברית. אבל הילדים הגדולים למדו מהסבא והסבתא קצת פרסית. הקטנה הזאת שעכשיו צלצלה עליי, תמר, היא כבר באה מאוחר. הם כבר לא היו, אז היא לא למדה. כן.
נהיית ישראלי וזהו. אני ישראלי לכל דבר, לכל דבר. כן. בכלל אני לא חשבתי על פרס בכלל. יותר, כל מי שאומר בוא תסע לחול, אמרתי, אני כבר הייתי 17 שנה בסרט הזה, אני כבר יודע מה יש ללכת. אפילו לקפריסין לא נסעתי, לאף מקום, לא לטוב, אף מקום, לא מתחשב. היינו פה בנוויבה, היינו בים המלח, היינו בראש הנקרה, כל המקומות, כל המקומות הסתובבתי בארץ, אבל מחוץ לארץ לא רצאתי. לא יצאתי. אני אמרתי, בית כנסת שאמרו לי, אתה רואה אחמדי נג'אד שלך וזה, אמרתי, אל תפחדו, זה שום דבר. כי הם רק מדברים, אין להם בכלל ניסיון למלחמה, הם לא יודעים מה זה מלחמה, לא יודעים כלום. אני זוכר שאחי היה בצבא, נתנו לו 5 כדורים, 5 כדורים בהתחלת הצבא, בסוף הצבא, בסוף בשחרור, אם הוא לא היה מחזיר את זה, היה מקבל מכות. בבית ספר במושל, אני הייתי תמיד, אפילו עם המורות שמוסלמיות והכל, היו אוהבות אותי. למה אני הייתי המצטיין? הייתי מסתדר עם כל דבר, הייתי בכל דבר הראשון, בספורט, בציור, בהבאה, אבל לא הייתי עושה בכלל שיעור בית. שיעורי בית לא הייתי עושה ואני הייתי הראשון תמיד. למה אני הייתי התורן? מי שהיה מצטיין הוא היה תורן כל החיים. לא כמו פה שמחליפים כל שנה. מי שהיה מצטיין, פעם אחת אני זוכר שכעסתי עליה, לא רציתי להיות, אז היא רצתה לה לעשות לי בעיות. אמרתי, יום אחד, אם ידע אותי בשורה, תראו את הציפורניים. אז היו לי ציפורניים כאלה, תצא החוצה. יצאתי החוצה, עד שהיא סיימה עד הסוף, לקחתי סכין גילוח, הורדתי את הכל. היא חזרה, בוא יאללה, תחזיק את היד, רצה לתת לי מכות. אמרתי, בשביל מה? יש לך ציפורניים? אני יש לי ציפורניים? את חולמת? היא התחילה לצחוק, אומרת לי, מה עשית? איך עשית את זה? אני אומר, כל אדם, כל אדם, איכשהו צריך להיות רגוע, וצריך לדעת בין טוב לרע, ולא צריך להיות פזיז, ולא צריך לכעוס. הנה, אפילו הבן שלי אומר, עורך דין, יש לי עורך דין, את יודעת שיש לי בן עורך דין, כן? הוא אומר לי, אני לא יודע, אבא, אתה כל מה שקורה, כל מה שקורה לך, כל מה ש... אתה תמיד אופטימי ואתה תמיד צוחק. אפילו בתאונה שהייתה לי, הגעתי לבצורים, ההוא שבא לקחתי לצילום, אני מתחיל לצחוק איתו. אבא אומר לי, מה אבא, אתה עכשיו... אחרי תאונה. כי אני הכרתי אותו בגלל אשתי. אני במושל, על אשתי אני סבלתי הרבה שנים, אבל לא כעסתי, לא שום דבר, לא כלום. אני איפה שזרקו אותי, אין טענות, אין אצלי טענות בשום אופן, אין לי מילה רעה, אין לי, תמיד מילה טובה. פה יש לי שכנות, שכנים. מה זה? כל אחד, כשרק אומרים, שאתה לא תעזוב פה. אנחנו רוצים את הדירה, אבל אתה לא תעזוב פה. כן. שמחוני לא הולך, גם בבית כנסת. בית כנסת משתגעים עליי. כן. תודה רבה רבה לך. אין בעד מה. היה חשוב. We'll be right back.